ועכשיו הסיפור בה מתחיל ככה, ערבי, יהודי, אמריקני ותאילנדי נפגשים על קר הדשא. זה בדיחה? זה לא, זה קורה בליגת הפוטבול הישראלית, וזו לא בדיחה, יש דבר כזה, אמיתי. הנה, הוכחה בכתבתו של עידו גור. I hope y'all got y'all players cards. Cause y'all ain't getting in. זה אומנם נראה, נשמע ומרגיש אמריקאי, אבל מסתבר שגם לנו יש ליגת פוטבול תוצרת כחול לבן, ובתוכה קבוצה אחת בשם התל אביב סברס, קצת מיוחדת. Arab players from Jaffa, and we've got Christian guys and Filipino guys, and we just have a real good spread of players. השפה הרשמית היא אנגלית, אבל דוגמה הקוורטרבק שלנו מדבר גם ערבית שוטפת וקצת עברית. סעיד אבולעפיה, ערבי מוסלמי מיפו, התחיל לשחק פוטבול אמריקאי לפני שנה. חושבים שזה משחק אלים וטיפשי, אבל זה לא. זה המשחק הכי מתוחכם בעולם, עם אסטרטגיות כמו של מלחמה. הוא מהר מאוד הפך לשגריר של המשחק, כשהוא מנסה תוך כדי לקרב בין קבוצה של אנשים המגיעים כל אחד מרקע אחר. עברנו את הגבולות של זה יהודי, זה נוצרי, זה מוסלמי, וכולם מסתכלים אחד על השני כשווים. תסלחו לנו אם לא נסביר לכם את החוקים של המשחק, פשוט כי יש יותר מדי כאלה. הכדור בכלל לא עגול, בכל קבוצה יש יותר מ-50 שחקנים, והשופטים נראים כמו זברות. אם רוצים להחליף כדור, תגידו לי תחליף לכדור, השעון שלך ממשיך לרוץ. בינתיים מדובר בליגה חצי מקצוענית. שחקנים לא מרוויחים אגורה, פשוט באים מאהבה למשחק. ובשבת הגיעו שחקניה של הסברס לקרב מול היריבה העיקרית על התואר, הג'רוזלם בלו ליונס. על הקווים של הירושלמים תפסנו אורח מפתיע לראיון אדיר. אני חושב שזה ספורט מאוד פיזי, טקטי, עם הרבה מאוד כוח ורוח לחימה. ואחרי הרמטכ"ל אשכנזי קבלו את היורש, כוכב הקבוצה הירושלמית, איתי אשכנזי. הספורט הזה משך אותי כי הוא מאחד מספר דברים בתוכו. אחד זה עבודת צוות, 2 זה עבודת תחת לחץ, 3 זה פיזיות. אשכנזי הבן הוכיח שגם הוא כמו אבא עשוי מחומר של ווינרים, והוביל את קבוצתו לניצחון. אבל המנצח האמיתי של שבת בערב היה המשחק עצמו, שלאט לאט תופס תאוצה, ואולי גם אנחנו יום אחד נוכל להתגאות בסופרבול ישראלי. אני חושב שהמשחק הזה יקסים אנשים, כי ישראלים אוהבים משחקים שיש בהם קצת אלימות וכוח, ואני חושב שזה כן יתפתח. גם אלימות, גם כוח, גם משחק חכם, גם אסטרטגיה. זה לא פשוט. צריך הרבה סבלנות למשחק הזה. ערב טוב נעמה.